חדשות ספורט, יום שישי, 15 במרץ, מכבי תל אביב הודחה בשמינית גמר ליגת הקורפנס, היא הודחה מאירופה אחרי הפסד 1-6 לאולימפיקוס אחרי הערכה, המשחק היה בסרביה, ערן זהבי הבקיע את השער למכבי תל אביב את השער המצמק בפנדל. כל זה היה בשמינית גמר ליגת הקורפנס, מכבי תל אביב הפסידה 1-6 לאולימפיקוס אחרי הארכה בסרביה והודחה מאירופה. ברבע גמר ליגת הקורנפינס אולימפייקוס תשחק מול פנרבכצ'ה. במשחק הקודם מכבי תל אביב ניצחה ביוון 4-1 את אולימפייקוס, ובסיכום שתי המשחקים 7-5 לאולימפייקוס על מכבי תל אביב. כל זה בשמינית גמר ליגת הקורנפינס משחק גומלין. קבוצה נוספת שהודחה אתמול מאירופה עם מכבי חיפה שסיימה בתיקו האחת אחת במשחק הגומלין בשמינית גמר ליגת הקורנפינס. את השער המשווה הבקיע ענן הלילי ובסיום באיטליה שוויון אחת אחת בין פיורנטינה למכבי חיפה, אבל זה לא הספיק למכבי חיפה כי במשחק הראשון מכבי חיפה הפסידה 4-3 לפיורנטינה. אז מכבי חיפה הוטחה בשמיעית גמר ליגת הקומפנס במשחק הגומלין. כעת נעבור להגרלת רבע גמר ליגת האלופות, המשחקים יהיו ב-9 ו-10 באפריל וגומלין ב-16 ו-17 באפריל, קבוצה שאני שנהגית ראשונה תארח את המפגש הראשון. ארסנל מול ביירין מינכן. ריאל מדריד מול ממשלצר סיטי. אתלטיקו מדריד מול דורטמונד. פריס סן ג'רמן מול ברצלונה. המנצחת בין אתלטיקו מדריד לדורטמונד תפגוש בחצי הגמר את המנצחת בין פריס סן ג'רמן לברצלונה. ובנוסף, המנצחת בין ריאל מדריד למנצ'סטר סיטי תפגוש בחצי הגמר את המנצחת בין ארסנל לביירן מינכן. כעת נעבור לתוצאות מהליגה הלאומית. הפועל רמת גן הפסידה 0 1 לקריית שמונה משער בדקה ה-93. הפועל כפר סבא ניצחה 2 0 את אום אל פחם. עפולה הפסידה 0-1 לרמת השרון. ראשון לציון הפסידה 0-2 לבני יהודה, וזאת צמרת טבלת הליגה הלאומית, ראשונה קריית שמונה, 54 נקודות. שנייה בני יהודה, 51 נקודות ומשחק חסר. שלישית טבריה, 48 נקודות ומשחק חסר. רביעית מכבי יפו, 46 נקודות ושני משחקים חסרים. שתי הראשונות בתום העונה יעפילו לליגת העל. היום בליגה העשית בקטוסה לפסידה אילת לנס ציונה, 63-67. אתמול ביורויליג הפסידה הכוכב האדום בלגרד למכבי תל אביב, 80-84. ביי וושינגטון הפסידה ליוסטון, 119-135. אני חוזר, ביי וושינגטון הפסידה ליוסטון, 119-135. דני עבדה עם 24 נקודות, דני עבדה עם 24 נקודות ותשע ריבאונדים, ותשע ריבאונדים. עד כאן ספורט, שבת שלום לכולם, כל טוב ותראו.